ברוכים הבאים, יישר כוח לכולם. היום אנחנו נתחיל משהו קטן, אקטואליה. אקטואליה. מה אקטואליה? תראו, וחוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. אומר שלמה המלך, שמה? שחוכמת המסכן בזויה ודבריו לא נשמעים. אז אם תבוא ותגיד לי ודבריו לא נשמעים, נגיד אני מוכן להבין, נגיד, אבל בזויה, מבזים אותו. איך זה יכול שמבזים אותו? למה צריך לבזות אותו? אני התקשיתי להבין את הפסוק הזה, התקשיתי. מה ששלמה המלך אומר בקהלת, פרק ט', פסוק, איזה פסוק זה פה? פסוק ט' זן. הוא אומר ככה, וחוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. אז אם אנחנו חוזרים ואומרים דבריו לא נשמעים, בסדר, נגיד לא מעריכים את הבן אדם. לא, זה לא, זה מה קהלת. עכשיו, אם תבוא ותגיד לא נשמעים, אז אתה יודע, לא מסכים, אבל אפשר עוד איך להבין. אבל לבזות אותו גם לא לשמוע אותו וגם לבזות אותו, איך זה יכול להיות? לכאורה לא הגיוני. תראו מה זה, התורה שלנו כולה אמת לאמיתה. אמת לאמיתה. מה הכוונה? הייתה תוכנית בפטריוטים, ערוץ 14, נכון? כן. הביאו את שר, איך זה נקרא? שר ביטחון פנים? לא יודע איך זה נקרא. כן, את השר איתמר בן גביר. הביאו את השר איתמר בן גביר, נכון? עכשיו במרכאות ובלי מרכאות, לא שמעו מה הוא אומר, וביזו אותו עד עפר. כן. עכשיו תשימו לב, שיש עוד שר אחד שהתנהג דומה לו. מי השר שהתנהג דומה לו? זה שר השיכון. שר השיכון התנהג דומה לו בדיוק. עכשיו, עליו לא הזכירו בכלל. לא הזכירו אותו בכלל. ואם הזכירו זה ככה בהערת אגב, ככה בפינה. הם גם לא הצביעו בעד. עכשיו תשימו לב, לפי הפרסומים, שר השיכון ידוע שמה? שהוא עתיר נכסים. מה הוא? עתיר נכסים. יש לו הרבה נכסים. מי זה שר השיכון? גולדקנופ. גולדקנופ. מגיע. יש לו הרבה נכסים, נכון? ומה בן גביר, לפי מה שמפורסם, הוא דל נכסים. ומה זה מסכן? מה אומר פה שלמה המלך? חוכמת המסכן בזויה. אז אם תיקח את מה שאומר שלמה המלך, תשים לב, זה בעל נכסים, לא מזכירים אותו, כאילו הכל בסדר, הוא הצביע בעד, הוא הלך איתם, הוא תמך, הכל תקין, אין שום בעיות. אבל זה, שהוא דל בנכסים, במרכאות המסכן, לא רק שדבריו אינם נשמעים, אלא בנוסף לזה מבזים אותו בתוכנית. תראו מה זה שלמה המלך, לא שומעים את הבן אדם, לא מקשיבים, לא רוצים כלום. שנאמר, וחוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. עכשיו נשאלת השאלה, מה הוא היה צריך לעשות? הוא התנצל בשבוע האחרונה. התנצל, זה כבר, מה שהתנצל. מה שנעשה, נעשה. החץ כבר יצא החוצה, וגם אצלם החץ כבר יצא החוצה. הכל בדעבד, לא לכתחילה. אני שואל את השאלה, מה הוא כן היה צריך לעשות? פה אמרנו, לכאורה, שזה מצב נתון, והוא לא יכול לעשות כלום. אבל הוא כן יכול לעשות. מה הוא כן יכול לעשות? אתה שואל שנענה או... תסתכל מה הוא יכול לעשות. אם השר איתמר בן גביר היה הולך בשבתות ומקשיב לפרשת השבוע, אז הוא היה יוצא מהרעיון בגדול. כנראה שהוא לא מספיק, אני צוחק בתור בדיחה, כנראה שהוא לא מספיק מרוכז בקריאת התורה. למה באותה סיטואציה דומה עמדו אנשים אחרים. מי האנשים שעמדו בסיטואציה דומה? תסתכלו מדהים. אחד בן ישראל. תסתכלו, ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה, ושם השנית פועה. ויאמר בילדכם את העבריות, וראיתם על האבניים, אם בן הוא, ועניתן אותו, ואם בת היא, וחיה. ותיראנה הם בילדות האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. עד פה מספרים לנו סיפור, מה הסיפור שספרים לנו? אמרו לנו,
מלך מצרים אמר למילדות, תשמעו, אנחנו עכשיו נחסל את כל הזכרים. איך נחסל? איך שהיא יוצאת, קחי עבד נינו בראש, תגידי נולד מת. נגמר הסיפור. אז מתים, נולדו מתים, מה לעשות? המילדות לא עשו את מה שהוא אמר, אבל זה הקטע של ההסבר. עכשיו תראו מה קורה, ויקרא מלך מצרים למילדות, ויאמר להם, מדוע עשיתם הדבר הזה ותחיל את הילדים? פרעה מלך מצרים אומר להם, מה זה המשחק הזה? נתתי לך פקודה, מה אתם לא רצית פקודה? אני שולח אותך לכלא עכשיו. מה זה אתם לא רצית פקודה? מה אמרות לו המילדות? המילדות לא משחקות במגרש שלו. בהם אומרות לו, תסתכלו, ותאמרנה המילדות אל פרעה, כי לא הנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה, בטרם תבוא אליהן המילדת וילדו. אז מה הם אומרות לו? הם לא מתחילים להתנצל, הם לא מסבירות לו, תשמע, זה לא מוסרי, אנחנו לא יכולים, אין התנצלות, אין הסברים, אין כלום. מה הן אומרות? העבריות יולדות לפני שאנחנו באו, מה אתה שנעשה? איך נהרוג אותם? אנחנו כבר בידיים של האמא, לא לעשות כלום. זאת אומרת, הם לא שיחקו במגרש שלו. כן. אז מה בן גביר היה צריך לעשות? אם אנחנו הבנו מה המילדות, אז בן גביר בא לרעיון, נכון? בא לרעיון. עכשיו תקפו אותו, מה הוא עשה? התחיל להסביר, המשטרה, השוטרים, התחנות, המשטרה, התחנות. לא מקשיבים לי, לא מדברים איתי, לא מזמינים לי. אכלו לי, שתו לי, לעשו לי. זאת אומרת, הוא משחק במגרש של מי? של המראיינים. מה הוא צריך לעשות? ללמוד מהמילדות. להגיד, מה הוא צריך להגיד? גם לאגודה הוא ממסמס את ההבטחות שלו. ולכן הצטרפנו לאגודה. הרי בחוק הגיוס הוא ממסמס. עכשיו מה היו עושים? הוא היה מעביר את כובד המשקל מהתחנות משטרה, מאיזה שלא מדברים איתו, מאיזה שאכלו לו ושתו לו, מחבר אותו לאגודת ישראל. עכשיו שלמה המלך אומר, וחוכמת המסכן בזויה, אבל אם הוא מחבר את עצמו לאגודת ישראל, הוא כבר לא מסכן. הוא התחבר לעשירים, אז החוכמה שלו לא תהיה בזויה. אז אם לא תהיה בזויה, יקשיבו לו. למה הם לא יתקפו את אגודת ישראל? עד היום לא תקפו, אז אין סיבה שתקפו אותם בהמשך. אתם רואים? הכל נמצא פה, כל הכלים, אפילו הרעיון שכבוד השר, נמצא פה התשובה איך להתנהל ברעיון. יפה. אתם מבינים? עכשיו יש דבר נוסף שקרה עכשיו. עכשיו שומעים איך קוראים לחבר כנסת שרוצה לפרוש? אלמוג כהן. יפה. למה רוצה לפרוש? הוא לא אמר את זה. לפרוש למפלגה אחרת. גם פה זה חוכמת הניהול. מה זה חוכמת הניהול? בן אדם לא יצביע איתך. מה אתה צריך לעשות? לגרש אותו. אם אתה מגרש אותו, אתה הופך אותו מיד לאויב. אם אתה מחבק אותו, הוא לא יודע מה כוונותיך. ושתבוא השעה המתאימה, אתה תסגור את החשבון. עכשיו, מה הוא עשה בן גביר? עשה ישיבה ולא קרא לו. עכשיו, אם הוא עשה ישיבה ולא קרא לו, אז מה הוא אומר? לא תעוף לי בעיניים, לא מתעסק איתך. בוגז איתך, צ'ילבה. זאת אומרת, הוא הרחיק אותו. עכשיו, אם הוא הרחיק אותו, מה הוא אומר? אין לי סיכוי אצלו. אם אין לי סיכוי אצלו, אז מה קורה? חפש משהו. ואני הולך עם מישהו אחר, לא מצביע איתך. ממי לומדים את זה? ממי לומדים את זה? ממי לומדים? לומדים, ממי? מי נתן לנו את הרעיון שנתתי לכם עכשיו? מי נתן אותו? רגע אמרת. מי? לא, זה חוכמת אני ביועד משהו אחר. אבל את הרעיון הזה ממי לומדים? מאבשלום. שבאה אליו אחותו שהיה את הסיפור אמנון ותמר. מה הוא אמר לה? החרישי. מה זה החרישי? תשתקי. למה שתשתוק? עשו לה מעשה כזה, צריכה לשתוק? צריך להקים פה צעקה. מה עושה? הוא יצר אווירה שהוא מחבק את אמנון, שהוא שוכח, שהוא סולח לו, שהוא מוחל לו, ושבאה השעה הוא גמר את החשבון איתו. לכן הפוליטיקאים, אם הם רוצים להצליח בפוליטיקה, הם חייבים ללמוד את זה, ללמוד, לשנן ולשנן ולשנן, עד שהם יגיעו למה? ליישום. טוב, ברוכים תהיו. אמנון, שכחתי, הבן של מי? אמנון, מי זה היה? הבן של דוד. דוד. הבן של דוד. אז זה אח של אבשלום.